שלום, לפניכם מדריך קצר ואינטראקטיבי ללימוד תכנות התנהגותי. בשמאל אנחנו רואים את המבוך ואת הפגמן. המטרה שלנו בכל אחד מהשלבים היא לתכנת את הפגמן להגיע ליעד. מימין, לצד המבוך, אנחנו מופיעים הבלוקים שבאמצעותם ניתן הוראות לפגמן. אפשר לבקש שהפגמן ינוע קדימה, אפשר לבקש שהוא ינוע ימינה, אפשר לבקש שהוא ינוע שמאלה. בשאר הכניסות בבלוק אנחנו נשתמש בשלבים מאוחרים יותר של המדריך. מצד ימין לבלוקים אנחנו רואים את מרחב העבודה, את ה-Workspace. כאן אנחנו גוררים בלוקים כדי לבנות תוכניות. למשל כאן אנחנו רואים בקשה אחת ל-Move Forward. אם נלחץ על הכפתור Run Program אז תוכנית ב-Workspace תתחיל להתבצע. במקרה הזה הפגמן מבצע צעד אחד קדימה. אנחנו רואים שתוכנית שבנינו לא פתרה את המבוך, אז נלחץ על Reset ונחזור למצב ההתחלתי בו הפגמן מתחילת המבוך. ראינו שהוא צריך לבצע צעד נוסף קדימה כדי להגיע ליעד, לכן אנחנו גוררים בלוק נוסף במשטח העבודה. אנחנו מבקשים שהוא יעשה שתי פניות קדימה, ונריץ את התוכנית. וכעת הפגמן מגיע ליעדו. אוקיי? זאת הייתה הדרכה לשלב הראשון. אתם מוזמנים לנסות לפתור את השלב בעצמכם ולהמשיך לאחר מכן לשלב הבא.